שלום חברים, אני מזמינה אתכם לסיור וירטואלי במיני פנטהאוז הנהדר הזה. סיור וירטואלי אומר שאתם עם הטלפון שלכם יכולים להזיז אותו ימינה שמאלה, למעלה למטה וליהנות מכל הכיוונים 360 מעלות, או עם העכבר במחשב. אז בואו נתחיל כי לזה הגענו. 220 מטר של פנטהאוז, רחב, נוח, מפנק, 4 סוויטות ענקיות, כולן כמובן עם נוף לים, מרפסת של 80 מטר מרהיבה עם נוף עוצר נשימה. אני לא חושבת שיש דבר כזה בארץ. בואו חברים, נצא החוצה. חברים, מה אני אגיד לכם? 80 מטר של מרפסת, צופה לים, נוף פנורמי, אני יכולה להתמכר לדבר כזה. ואגב, המכשירים המוזרים שאתם רואים זה כי טורחים כל כמה שנים לנקות את הבניין הזה ולהבריק את האבן הלבנה המדהימה עליו. אז בואו, תהנו ותסתכלו, ללא מילים. 4 סוויטות מפנקות, אמרנו? אמרנו. אז זאת למשל סוויטת ההורים, עם אמבטיה ענקית צמודה אליה, נוף לים, יציאה למרפסת. תדמיינו לכם אתכם יושבים בבוקר, במיטה, קוראים עיתון, שומעים את הרעש של הגלים ורואים את הנוף הנהדר הזה. וזה רק אחת. יש לנו עוד 3 סוויטות בצד השני לילדים, לפנק גם אותם. זהו חברים, אנחנו סיימנו את הסרטון הווירטואלי שלנו על הנכס הנהדר הזה. אני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר בטלפון שמופיע כאן, בכדי לתאם ולראות את הנכס הנהדר הזה. אני ענת מאנגלו סקסון נתניה, להתראות.